אני נמצא פה בבת ים עם כוחות פיקוד העורף, כוחות ההצלה. בשם עם ישראל כולו אני מביע צער על אובדן הנפש שקרה כאן, וליבנו ממשפחות. צריך וחשוב להישמע להנחיות פיקוד העורף, כמי ששמע וביצע את הנחיות פיקוד העורף והיה במרחב מוגן, ניצל, ומי שלא, לצערנו, נפגע. אנחנו פה כי אנחנו במערכה קיומית שהיום מובנת לכל אזרחי ישראל. תחשבו מה יקרה אם לאיראן יהיה נשק אטומי להנחית על ערי ישראל. תחשבו מה יקרה אם לאיראן היה 20,000 טילים כאלה. לא אחד, 20,000 כאלה. זה איום קיומי על ישראל. ולכן יצאנו למלחמת הצלה נגד איום השמדה כפול, ואנחנו עושים את זה באון. חיילינו, טייסינו, מעל שמי איראן. איראן תשלם מחיר יקר מאוד על רצח אזרחים, נשים, ילדים, שהם עשו בכוונה תחילה. אנחנו גם נשיג את יעדינו וגם ננחית עליהם מכה אחת אפיים. הם ירגישו את נחת זרוענו. אבל עד אז, בתוך כדי המלחמה הזאת, אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, ישמעו להנחיות פיקוד העורף. זה יציל את חייכם. ונשמרתם מאוד על נפשותיכם. ישמרו על הנפש, ישמרו על הגוף, ישמרו על החיים, ויחד, בעזרת השם, ננצח. אנחנו בדרך לניצחון. אני פה בתוך הממ"ד. יתר הדירה נפגעה. אבל מי שנמצא פה בתוך הממ"ד, בתוך החלל הזה, שום דבר, תסתכלו. אפילו התמונה נשארה שלמה. בבניין הזה בעצם הוא קיבל את ההמשך של הטיל שפגע בבניין הר החומות. רובו ישן, לא היו בו מרכזי ביטחון למיטב ידיעתי, אבל כל מי שהיה לו מרחב ביטחון והיה בפנים, כולל פה, בחדר שהייתי בו עכשיו, ובגרמי המדרגות. ובגרמי המדרגות בבניין שנפל, לא קרה להם כלום. מי שהיה במרחב מוגן, ניצל. ועוד לא היה לנו מקרה אחד של אובדן בנפש של מי שהיה במרחב מוגן. ולכן, ואני רוצה שתצלם אותי עכשיו, צלמו אותי כשאני אומר את זה לאזרחי ישראל. תשמעו הנחיות פיקוד העורף, כנסו למרחב המוגן הקרוב ביותר שיש לכם, ונשמרתם מאוד על נפשותיכם, כך אתם מצילים את עצמכם. וכך אתם גם עוזרים לנו לנצח את הברברים האלה בטהרן, הם ישלמו מחיר מאוד כבד על רצח ילדים ונשים ואזרחים חפים מפשע. אנחנו נשיג את כל המטרות שלנו ונסיר את האיום הקיומי הכפול, גם של הגרעין וגם של אלפי טילים כאלה. זה לא יהיה. אנחנו מנצחים.